מה קורה קונים בסין? היום יש לנו סקירה על שקע חכם של אור ויבו. מי שלא זוכר, אני קיבלתי את השקע הזה לפני כמה חודשים טובים, עשיתי אנבוקסינג ומאז שכחתי לעשות את הסקירה. היום נזכרתי ובואו נזכר בכלל מה מגיע עם השקע הזה, בשביל מה אנחנו צריכים בכלל את המוצר הזה. אוקיי, אז זה השקע, זה כמובן בתוך הקופסה. יש פה ניירת ויש פה הוראות הפעלה באנגלית, שזה מאוד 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 שימושי. מי שיסתבך עם ההתקנה גם אחרי הסרטון שלי יוכל פשוט להציץ בחוברת. יש פה מלא תמונות, לא צריך לדעת אנגלית, אפשר ללכת על פי התמונות ולהתקין את השקע הזה בהצלחה. וזהו, זה מה שאנחנו מקבלים בפנים, אין כלום. זה מה שקיבלנו, וכמובן קופסה. בשביל מה אנחנו צריכים את המוצר הזה? למשל, אם אני חיברתי לכאן, למשל אני מראה לכם לדוגמה, מכשיר נגד יתושים, הפעלתי אותו והלכתי לעבודה ושכחתי לכבות אותו, אז בעזרת הטלפון, בעזרת האפליקציה, אני יכול להתחבר לשקע הזה מכל מקום שאני נמצא ויש שם אינטרנט, ואני יכול לכבות את השקע, את החשמל. זאת אומרת, את החשמל אפשר לחבר לפה כל דבר, אם זה מנורה, אם זה לא יודע, טוסטר, מיקרוגל, מזגן, כל דבר. אני נראה לי שבאמת מכשיר הזה זה דוגמה טובה. ומה עוד? מכשיר חימום. כמובן שמכשיר חימום עכשיו אנחנו מתקרבים, אנחנו כבר כביכול בחורף, מזג אוויר מתחיל להתקרר, אז יכול להיות אתם תשכחו לכבות מכשיר חימום או מגייץ, כן? ובקיצור תוכלו לשלוט על השקע הזה מכל מקום. אם אתם תשאלו אותי איך אפשר לחבר לכאן, לא יודע, אפילו מזגן, אז בעזרת מתאם. בעזרת מתאם אין פה, כמו שאתם רואים, חור שלישי, אין פה ערכה. בעזרת מתאם כזה שעולה דולר, גם בארץ אני חושב הם נמכרים, אפשר לחבר לכאן כל דבר. אבל חבר'ה, למרות שאני לא חשמלי, אני לא מבין בזה, אני לא חושב שצריך לחבר לכאן איזשהו מזגן גדול, למשל מזגן שיש לכם בסלון, או מקרר, או מכונת כביסה, או מכשירים כבדים כאלה. אפשר טלוויזיה, אפשר מזגן קטן של 1 קוכסוס, 1.5. אני אישית, שוב פעם, אני אישית לא הייתי מאמר ומחבר לכאן איזשהו מוצר יותר מדי כבד במרכאות. טוב, אז בואו נראה איך אנחנו מתקינים בכלל את הדבר הזה. קודם כל מתקינים את האפליקציה, מכאן בעזרת QR קוד מתקינים את האפליקציה, או פשוט בגוגל פליי רושמים אור ויבו ומתקינים את האפליקציה הראשונה. קודם כל מחברים את השקע לחשמל, ומנורה אדומה מתחילה להבהב, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות, בגלל התאורה בקושי רואים. הנה, רואים. ואז נכנסים לאפליקציה, ככה נראה האייקון של האפליקציה, נכנסים לאפליקציה ומחברים את השקע לווי-פיי. קודם כל, לפני שאתם מחברים פעם ראשונה, הנה אני שכחתי, צריך להתחבר לווי-פיי. אחרי שאתם מתחברים לווי-פיי, אתם תחברו את השקע הזה לווי-פיי, ואז כשאתם תתנתקו מהווי-פיי, אתם תלכו לעבודה, למשל, ואז תיכנסו לאפליקציה. אפליקציה מתקשרת עם הענן, והענן כבר יתקשר עם הווי-פיי הביתי שלכם, והווי-פיי הביתי שלכם יתקשר עם השקע. ככה זה עובד, זה התרשים זרימה. יאללה, ניכנס לאפליקציה, התחברתי לווי-פיי. פה יש לי כפתור, כן, פה יש לנו סוג של מדריך מה צריך לעשות, הבנו. לוחצים פה על לחצן פלוס. S20 זה השקע שלנו, דרך אגב אפשר לחבר כמה שקעים לאפליקציה, כן? ואז לכל שקע לתת שם, למשל סלון, לא יודע, אמבטיה, מטבח. אוקיי, מחברים לכאן ופה אנחנו מכניסים את הסיסמה של הווי-פיי. אחרי שהכנסנו את הסיסמה לוחצים על Configuration, וזה אמור לקחת בערך כ-15 שניות כדי להתחבר לשקע עצמו. כמובן אתם רואים ששקע עצמו נמצא פה ליד הטלפון, לא לקחתי סיכונים. הנה, זה סופר את הזמן וזה כבר עוד כמה שניות זה אמור להתחבר. הנה, זה התחבר, רשום לי שזה התחבר, ועכשיו זה מחפש את המכשיר עצמו, זה מחפש את השקע עצמו, זה גם כן יכול לקחת כ-10-15 שניות, והנה זהו, נגמר, התקנו את השקע שלנו, אפשר להשתמש. איך משתמשים? עכשיו אתם רואים, יש פה מנורה כחולה, וזה בצבע ירוק, אם אני אלחץ, זה הפך לצבע אדום ואין זרימת חשמל. בואו נדגים לכם, בואו נחבר לכאן מכשיר נגד יתושים, לא עובד, אתם רואים? למרות שהוא דלוק אבל אין זרימת חשמל אז הוא מחובה, ובואו נדליק את השקע. למה זה לא עובד? הנה, סליחה, זה היה מחובה. הנה, עכשיו זה דלוק, בואו נחבר. יופי, עובד? לא עובד. עובד? לא עובד. יפה, ככה זה עובד, זה המטרה של המכשיר הזה, של השקע החכם הזה, שכרגע עולה $16.
יש גם חברות יותר ככה מוכרות של, איך הם נקראים, בלקין, של בלקין ועוד כל מיני חברות, המחירים שם הרבה יותר גבוהים. פה ב-16 דולר באמת מקבלים מוצר איכותי שבנו מפלסטיק טוב, שמגיע כמו שצריך ועובד כמו שצריך. מה אפשר לעשות עם האפליקציה עצמה? כמובן שאפשר לשים פה טיימר. אם אני לוחץ לחיצה על השורה עצמה, אני מגיע למצב כזה שגם כן ממנו אני גם כן יכול לשלוט על השקע. ופה הנה יש לי טיימר, זאת אומרת אני יכול לתזמן את ההפעלה של השקע וגם את הכיבוי של השקע. כל מה שאני רוצה אני יכול לעשות, אם אני רוצה שהשקע יפעל 6 שעות אני גם כן יכול לעשות את זה בעזרת טיימר. הנה טיימר, אפשר להוסיף פה, לוחצים על פלוס ובוחרים מתי שזה יפעל. אחרי זה אפשר להוסיף כאן איפה זה? ב-cut down timer, מתי זה יתחבא. יש לי את כל השליטה שבעולם על הדבר הזה, מאוד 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 מגניב. דגש אחד חבר'ה, איפה אתם כן יכולים להסתבך? למשל עכשיו יצאתי מהבית ואני בעבודה ואני רוצה לכבות את השקע, במצב כזה אני לא אוכל. אם עכשיו אני בעבודה, אז בעבודה מה אין לי? אין לי וי-פיי, ניתקתי את הווי-פיי ואני עכשיו לא אוכל לשלוט על השקע. כדי שזה האפליקציה תבין שחיביתי את הווי-פיי ואני כבר לא נמצא בבית, אני חייב לסגור את האפליקציה ולהיכנס מחדש ואז זה יעבוד. זה ככה קאץ' במרכאות שאתם יכולים להתקל בו. מה עוד יש לנו כאן באפליקציה? וזהו חברים, בעיקרון זה הכל נורא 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 הכל פשוט. אפשר פה כמו שאמרתי להוסיף כמה התקנים ולתת שם לכל התקן, אפשר לתת פה כמה מצבים. בקיצור יש פה כמה אפשרויות, אני בטוח שאתם תסתדרו, באמת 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 שלא מסובך. הנה ויש לי הודעות בפייסבוק שלי של העמוד. בסצין כאן אפשר לבחור, פה דקה אני אראה לכם דבר אחרון, כל מיני מצבים. אם זה נגיד מצב של שעון מעורר, אתם רוצים שזה השקע הזה כל יום ידלג בצורה אוטומטית בשעה 8 ויתחבא בשעה 9, לא יודע, אם יש לכם צורך אפשר לעשות את זה. לכל מצב אפשר לתת אייקון, אפשר לתת שם, הנה גם בעברית, וזה יעבוד לכם. אחלה מוצר חברה, מי שצריך את זה כמובן מוזמן לקנות. מי שרוצה אפשר לקנות את זה גם אצלי, גם בלינקים שיהיו מתחת לסרטון. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה. לא לשכוח לתת לייק לסרטון, לעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם, להתראות.